שלום, אני איתי מיכאלוביץ', אני רוצה להראות לכם גם היום כמה קסמים. אוקיי. נתחיל מזה. אוקיי, קודם כל, שתראו, רגיל, נכון? אוקיי. יש קסמים שמוציאים מהכובע שלהם שפנים. ואני אוציא מהכוס המיוחדת שלי שפנים. ראיתם? שפנים, אחת, שתיים, שלוש. עוד מעט נעשה גם איתם קסם. אוקיי. נצטרך עוד לכם עוד משהו. רואים? ארנק. אוקיי? אוקיי, נשים פה, אם גנבים באים, זה למה אני עושה את זה. כשאם הגנבים יבואו, אז שלמזו את הכסף. סוגר את זה, עושים פופו, עושים הכפתורים, הכוכבים שלנו. עושים גם פופו, אחת, שתיים. שלוש. רואים? נעלם. אוקיי, בואו נחזור לשפנים שלנו. אוקיי, זוכרים את השפנים שלנו? אחד, שתיים ושלוש. גם פה יש לי שלושה כוסות, רגיל, נכון? אוקיי. עושים את השפנים שלנו בצד. איזה כמה מכות. גם לזה. אבל שנהיה בטוחים שכלום לא יעבור פה. לוקחים את זה, שמים פה, שמים את זה פה, ושמים את זה פה. אוקיי? איפה זה נראה לכם? מעל איזה כוס? נראה לכם מעל הכוס שזה נמצא בכוס האדומה, בכחולה או בצהובה. בכחולה, נכון? ניתן מכה. ועכשיו קרק. רואים? היה פה מתחת. בואו נמשיך. ניקח את השני נשים בצד. אוקיי. ניקח את זה, נשים עכשיו פה על הכחול, נשים את זה ואת זה. איפה עכשיו נראה לכם? נראה לכם פה, נכון? מכה. ויש כאן עכשיו שתיים. נשים פה, נשים פה, ונשים פה. ניקח את האחרון, נניח פה. איפה נראה לכם? שאני אראה לכם שזה שזה גם, עדיין. בתוך הצהוב, נכון? לא תאמינו. לא יאומן. ביי.